ובתרמיקה אין דבר שסובב במחקר הרבה שנים, אבל זה נכנס ככה בצורה רצינית במאה ה-19. במאה ה-19 מתחילים לשאול איפה מודיעין במקרה שלנו, ואז הולכים בשיטה שמקובלת אז ומאוד מאוד לא מקובלת היום. דרך אגב, לגבי המגזרת ההיא, שאני בטראומה מהטלפון שלה, אתם רוצים להישאר במאה ה-19, תראו במאה ה-19. אבל היום זה לא מקובל. מה היה מקובל במאה ה-19? היה מקובל במאה ה-19 שהדבר הראשון שאני מחפש זה שם שדומה. מה שנקרא שימור שם. אם לכפר הזה קוראים מידיה, ואני מחפש את מודיעין, הנה, מידיה שומרת את השם מודיעין. איי, המקורות לא כל כך מסתדרים, צריך לאגן פינות, בשלב יותר מאוחר נבדוק את הארכיאולוגיה, החרסים מתאימים או לא מתאימים. זה היה במאה ה-19. ומאז, או ליתר דיוק, מאז 1908, שהמורה להתעמלות של גימנסיה הרצליה לוקח את התלמידים שלו הנה, עושים סיבוב קטן בכפר, עולים על התל, ובעיקר הולכים לקברות המקבים, שזה הנקודה האחרונה שאנחנו נעצור שם. יש שם קברים שהערבים קוראים להם קובור אל יהוד. קובור אל יהוד, מה זה? קברי היהודים. אחד ועוד אחד, שווה שתיים. הנה מודיעין, הנה הכפר ששומר את השם מודיעין, הנה הקברים של המקבים, ומאז רבותיי, הכל היסטוריה. זאת אומרת, מאז תלמידי בית הספר מגיעים הנה בהמוניהם, מבצעים של הרבנות הצבאית הראשית ועוד כל מיני, ומגיעים ככה לאורך ולרוחב. כל המועצה האזורית נקראת חבל מודיעין, יש לנו מבוא מודיעין ומודיעין ומודיעילית וחשמונאים ומנורה ולפיד וכו' וכו'. עכשיו אני אשאל שאלה כופרת, האם זאת מודיעין? האם הסדר הנכון הוא ללכת לשימור שם ורק אחר כך, או שהסדר צריך להיות כמו שמקובל היום? והסדר שמקובל היום הוא הסדר הבא. אתה חופש מודיעין? יפה. מאיפה אתה יודע שהיה מקום בשם מודיעין? המקורות אומרים, מודיעין אני לוקח כדוגמה, כי אנחנו עוסקים בזה היום. אתה רוצה לדעת איפה דותן? אוקיי, מאיפה אנחנו יודעים? המקורות אומרים, בגדול המקורות מחלקים, בגדול, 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 לשתי קבוצות. קבוצה אחת מקורות, שהספר ההוא, תנך או אחרי התנך וזה, מספר משהו ומזכיר את השם של המקור. זה מקורות שכל מקור ומקור צריך לשקול במשקל שלו. תנך שוקלים אותו במשקל אחד, משנה, גמרא שוקלים במשקל אחר. קבוצה אחרת של מקורות עדיין, זה מה אמרו כל מיני אנשים שעברו כאן, נוסעים. עבר כאן איזה נוצרי במאה השלישית, מה הוא אומר? עבר כאן איזה מוסלמי במאה ה-11, מה הוא אומר? עברו יהודים קצת לפני, קצת אחרי, אלה מספרים, אלה מספרים, צריך לקחת את כל המקור, לקחת את כל המקורות, לרכז אותם יחד, לשקול כל אחד במשקל שלו, לצייר מפה סכמטית שאומרת, המקום שאני מחפש, אתם רוצים אותי, נמצא חצי יום הליכה מנקודה X. המקום שאני מחפש נמצא למעלה גבוה מנקודה Y. וירד שמשון תמנתה. מה גבוה, מה נמוך? תמנתה נמוך. יפה. דרך אגב, אם מדובר על זה שהוא היה על היבשה והוא נוסע בספינה, הביטוי הוא יורדי ים. זה לא בהכרח שהים נמוך יותר. הוא נמוך יותר, אבל זה ביטוי. זאת אומרת, אני לוקח את המקורות, בכל מקור ומקור אני שוקל במשקל שלו. שלב ג' ויעל יהודה תמנתה. בסדר, כבר הגמרא שואלת, הגמרא עונה, בסדר. השלב הבא
זה לצאת לשטח, עם המפה הסכמטית. זה גבוה, זה נמוך, זה מתאים, זה לא מתאים, זה מצפון, זה מדרום וכו'. ואז לראות האם יש לי תל ארכיאולוגי או לא. ומה אומר התל? לא איך נראות האבנים עם סיטוט או בלי סיטוט. השלב הראשון בארכיאולוגיה זה החרסים. החרסים אומרים לנו את התקופה. לפי מה שאנחנו מכירים את הארכיאולוגיה היום, אל תתנפלו. יש מחלוקות, יש סימני שאלה, בסדר? החרסים הם אלה שמתארכים. האבנים דומות, בסדר. בקשתי הקטנה, הגבעה הזאת, מה שנקרא תל מידיה, מחולקת לשני חלקים. מתנדב שיתאר לנו מה החלק העליון, מה החלק התחתון. הסלע המקורי, העליון זה בנוי קצת. עוד פעם? התחתון זה הסלע. התחתון זה הסלע המקורי, כמו, אני מרחיב את הדברים שלך, כמו הגבעה הזאת, כמו הגבעה הזאת, כמו הגבעה הזאת, שנטוע עליה עצים, אז אני לא רואה את הסלע, אבל בין העצים אני רואה את הסלע, כמו כל הגבעות מסביב. החלק העליון של הגבעה הטבעית הוא... מלאכותית. יפה. הייתה עיר, העיר נחרבה, העיר נעזבה, הייתה עליה מלחמה, אז לא נשאר ממנה שום דבר, נשארו כל מיני שברים וכו'. הייתה רעידת אדמה, או פחות, אז העיר הזו נעזבה. כשבאו לבנות העיר מחדש, יישרו את השטח בקושי ובנו מחדש. לא הזיזו את השברים של העיר הקודמת, השאירו. העיר השנייה גם כן כבר איננה, ואז העיר השלישית והעיר הרביעית. וחד עודי מכירים? ונבנתה עיר? אלטילה. אלטילה, מה פירוש? על השברים שהיו קודמים. על השברים הקודמים. ואי ירושלים. נבנתה עיר אלטילה, זה לא מתחיל עם אפס. ירושלים, שאנחנו יורדים. במקרה הזה אנחנו מדברים על ירושלים. זה הפסוק אומר, עיין מאמרו של פז, נכון? מה השם הפרטי? לא זוכר. שהוא מדבר על פז, יאיר פז. בסדר, הוא יפנה אותך, יוסי. בסדר, אבל נבנתה העיר על תילה בפשט המילים, הייתה העיר, העיר חרבה, נשאר תל. אני מדבר על קימום העיר מחדש, אני בונה את העיר על תילה. תל אביב. זה הפשט, תל אביב זה הדרש. תל אביב זה דוגמה קלאסית לדרש. עכשיו חברים כך, אנחנו נעבור כאן, פתחו לנו את השער בניגוד למה שחשבתי שיהיה, בצד שמאל יש פשפש לשבחים, של השבחים, או כשהצבא מגיע הנה והמפתח אצל הג'ינג'י ולאל, אז הצבא נכנס שם, אבל יפתחנו פשפש של השבחים, אנחנו נעבור בפשפש נוסף של השבחים, יש לומר פשפש. ואנחנו עולים על הגבעה. חברים, אני בדרך לגבעה, הולך והולך והולך, לא רוצה. שתי בקשות. אחת, אל תעברו אותי, אני נותן לחיילים שילכו לפניי, וכל כך הוא ילכו לפנינו. אל תעברו אותי, זה אחד. שניים, כל אחד שילך בקצב שלו. עצה ידידותית, אל תעצרו. כי מי שעוצר יהיה לו אחרי זה קשה לעלות. זה לא מי יודע מה, וגם לא מחכה לנו קומתה שם למעלה. כולה גבעה קטנה, אבל אנחנו נעלה אותה, אבינועם, עד האחרונה. זה אומר שאף אחד לא נשאר אחרי אחינו. שאלה. זה, אני אומר, כל מקור צריך לשקול אותו. ואני לגבי נקודה וואי, אנחנו יכולים לא להסכים. אנחנו יכולים להסכים, יבוא מישהו שלישי, שיביא הוכחות לזה שהחשיבה שלנו לא נכונה. אז אם זה לא מודיעין, איפה זה אמור להיות? זה שאלה אחרת, זה שאלה אחרת. ומה זה כן? זה שאלה אחרת, וגם זו שאלה אחרת, ואני לא הולך היום לתת תשובות לכל השאלות. איפה מודיעין הקודמת? השאלה את מי שואלים. תשאלו אותי, התשובה יתחכו למאמר. תשאלו מישהו אחר, הוא ייתן לכם את התשובה שלו. תשאלו מישהו מהמאה הזה, הוא כתב את זה כבר אז, והוא חושב כך וכך. חלק מהדברים נציג, חלק מהדברים לא נציג. אבל
לא שואלים המודיעין. בואו, מחשוב שיראה אותם. רגע, רגע. נעים להזכירה. יש בית מדרש לרבנים בעיר הבירה של ארץ ישראל שנקראת קיסריה, ומי שהוא ריש רבנן בקיסרין הוא רבי אבאו. רבי אבאו, למי שהשם הזה חדש בשבילו או לא יודע מי הוא רבי אבאו, העובדה שכולן תוקעים בשופר תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, תקיעה, שברים, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה, זה רבי אבאו. זה התקנה של רבי אבאו בקיסריה. תקנה גדולה שמכניסה תחת כנפי כולם את השיטות של כולם. לא כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אלא מיישרים כך. יש כמובן דעות כאלה וכאלה בכל הסוגיה הזאת, אבל בגדול זה רבי אבאו. לרבי אבאו יש חבר, ולחבר קוראים אוסביוס. אוסביוס זה שם יווני, והאוסביוס הזה הוא עומד בראש הכנסייה בקיסריה. איך אומרים היום? המקבילים להבדי כמובן. בקיצור, אוסביוס מלמד כמרים, מכשיר כמרים וכו' בעיר הגדולה והחשובה בארץ ישראל של אותו זמן. בקיסריה, אני מזכיר, יש נמל גדול וחשוב, ולנמל הזה מגיעים כל מיני אנשים מכל מיני מקומות. זאת אומרת, באותו מקום מתרכזות הרבה מאוד מסורות של יהודים שמגיעים בספינות מכל מיני מקומות, ולדעתי רבי אבאו שואל אותם כל מיני שאלות, וגם כל מיני גויים, בעיקר נוצרים, שמגיעים לארץ, ואוסביוס מתעסק איתם. אוסביוס מוציא מפה של האתרים המקודשים בארץ ישראל. כשהוא אומר אתרים מקודשים, הוא מתכוון לאתרים שמופיעים הן בברית הישנה, מה שאנחנו קוראים תנ"ך, והן להבדיל בברית החדשה עם כל מיני ספרים שלהם. הספר שלו שנקרא אונומסטיקון, ספר השמות, בנוי בצורה מאוד מעניינת. כל האתרים הגיאוגרפיים שמופיעים באות הראשונה, באות אלפא, הם בהתחלה, אבל בהתחלה כל האתרים הגיאוגרפיים שבספר בראשית שמתחילים באלפא, אחרי זה כל האתרים הגיאוגרפיים שמתחילים באלפא בספר שמות, אחרי זה כל האתרים הגיאוגרפיים, אם יש, שמתחילים באות אלפא וביקרא, וכן על זה הדרך בברית הישנה. והוא ממשיך גם אל תוך הברית החדשה. גמרנו באלפא, עוברים לבטא. כל האתרים הגיאוגרפיים שנזכרים בספר בראשית מתחילים בבטא. כל האתרים וכו' וכו', הבנו את העניין. כשהוא מגיע למקום שנקרא מודיטה, הוא כותב כך: מודיטה היא מודיעין, כפר אצל לוד, משם היו המכבים אשר את המצבה שלהם מראים עד היום. מודיטה היא מודיעין, משם היו המכבים אשר את המצבה שלהם מראים עד היום. כפר אצל לוד, משם היו המכבים אשר את המצבה שלהם מראים עד היום. זאת אומרת, אני מחפש כפר שמבחינה ארכיאולוגית מתאים לי שיהיו בו ממצאים מהתקופה של החשמונאים, קרי בערך 150 לפני הספירה, חזרה מלכות ישראל יתר על 200 שנה, ואני צריך שיהיה לי שם גם חרסים מהתקופה הביזנטית 300 לספירה. חוץ מזה, אני צריך קבר ומערכת קברים, שלפי מה שכתוב בספר חשמונאים, שמעון בונה שם על הקברים מצבה גדולה מאוד, שבע. לאבא, לאמא ולארבעה אחים.
סך הכל 2 ועוד 4 שווה 7. איפה הילד הקטן שאמרתם? 2 ועוד 4 כמה זה? אז למה כולם אומרים 7? רומנים. כי לעצמו גם. אין גם בסוף משפט. גם לעצמו. בענייננו, אני צריך לחפש איזושהי מערכת קבורה כזאת, מערות קבורה כאלה, מערה אחת, שתיים, שבע, אולי גם עם המשפחה, והמבנה שמעל, שיש לנו תיאור שלו, והמבנה הזה קיים עד 300 לספירה. המרחק מפה ללוד הוא קטן. המרחק מפה לירושלים הוא גדול הרבה יותר. אפשר לבוא ולהגיד שמודיעין יקפר אצל לוד, כשאנחנו מדברים על לוד כעיר המחוז, כעיר מרכז, והמרחק הוא קרוב. ולכן, במאה ה-19, כשבאו ואמרו איפה מודיעין נמצאת, הנה, כמו שהשתנה ממודיעין למודיטה, אז השתנה ממודיעין וממודיטה למידיה, זה המקום. האם אנחנו נמצא פה, לא נמצא פה, צריך לחפור וכו'. חברים, בואו נזכור את הדברים האלה בראש, אני הולך לסתור אותם כשנגיע שם למעלה. לסתור אותם זה אומר, תגיד הפוך. דבר אחד שהוא... נתתי בשביל עמיחי. הוא חרסים, ידיע. יש המון שברי גוף. אתם עוזרים לנו קצת יותר קצת. מה שחשבו זה אחד משלושת הדברים הבאים. אחד באמת מה שמצאת, שזה שפה... בהסכמים אבל חוץ מהסביוס יש עוד כמה מקורות אחרים. למשל, המקורות שלנו, המקורות היהודיים הפנימיים. ואני ברשותכם רוצה להציג שתי משניות שלא מדברות על מודיעין, איפה מודיעין נמצאת, כמו האנציקלופדיה של אוסביוס, אלא המשניות מדברות על דברים אחרים. בין היתר, כשמדברים על דברים אחרים, כמשיח לפי תומו, הם מזכירים גם את מודיעין. כתוב בתורה שצריך להקריב קורבן פסח ב-14 בחודש הראשון, 14 בניסן. אבל מי שהוא טמא או בדרך רחוקה, נקודה מעל ההי של רחוקה, נדחה לפסח שני. בעיקרון, מי שלא מקריב קורבן פסח חייב כרת, ואז ניגשים למשה כמה אנשים ואומרים לו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע מהקריב את קורבן השם במועדו בתוך בני ישראל? משה מפנה את השאלה הזאת שלהם אל הקדוש ברוך. אומרים חז"ל, מפני ששאלו כהוגן, נענו כהוגן. הם לא באו באנטי, הם לא באו בהתרסה, הם לא באו נגד. הם אמרו, מה לעשות, אנחנו טמאים לנפש אדם, מי בדיוק האדם שאליו הם היו טמאים שאליו בפני עצמה? אנחנו צריכים להקריב את קורבן השם, וזה אנחנו לא יכולים להקריב, אנחנו רוצים להקריב את קורבן השם, למה ניגרע? אומר הקדוש ברוך הוא, אומרים חז"ל, מפני ששאלו כהוגן, נענו כהוגן, משה רבנו, תכניס סיכון לחוק. מי שנמצא בדרך רחוקה, לא פספס, אלא נדחה בלשון חז"ל לפסח שני. עושה פסח במועד ב' עם הכללים שלו, ב-14 לחודש השני, לא לחודש הראשון. דרך אגב, אין לנו את זה בראש השנה, ביום כיפור, בסוכות. מי שלא עשה יום כיפור, לפני, אין מועד בית.
מי שהוא טמא אני יודע. מי שנמצא בדרך רחוקה, מהי דרך רחוקה? מחלוקת בגמרא. דעה אחת אומרת, מאיסקופת ההזרה ולחוץ. כל מי שנמצא בתוך בית המקדש, החצרות וכו' וכו', מקריב פסח ראשון, כל מי שנמצא בחוץ, אפילו אם הוא בתוך ירושלים, בהגדרה הלכתית לדרך רחוקה, עושה פסח שני. דעה אחת. הדעה השנייה אומרת, מן המודיעין ולחוץ, וכמידתה לכל רוח. ירושלים, מודיעין, זה דרך קרובה, וכל מי שנמצא כאן חייב פסח ראשון, אבל מי שנמצא מן המודיעין ולחוץ, וכמידתה לכל רוח, עושה פסח שני. זה דברי רבי עקיבא, שחי פה בארץ. אתה מתעלם לי לזה, אתה תקשורת או שאו? לא, לא. סליחה. יש כאן חרסים מתקופת הברזל ואפילו קודם. תקופת הברזל הכוונה היא התנחלות, יהושע שופטים, שמואל. וברזל 2 זה מה שנקרא תקופת המלוכה. אנחנו מכירים כאן חרסים גם מימי בית שני, זאת אומרת הלניסטי ורומי. איך קראו למקום? סימן שאלה. הייתה תקופה פחות או יותר מאז מרד בר כוכבא, כמה מאות שנה קדימה, שאנחנו לא מוצאים כאן התיישבות. מגיעים הנה הביזנטים, כמו שמגיעים לכל מקום בארץ, ואנחנו כן מוצאים כאן חרסים. לא נעשתה כאן חפירה, אז כל מה שאני אומר זה על סמך סקרים. בית ראשון, בית שני, צריך לזכור שה-PEF, הסקר הבריטי, נותן איזושהי תמונה של קבר גדול, קבר מפואר, כנראה בחלק המזרחי, מאיתנו מזרחה. עשינו שם סיבוב לפני שבוע ויום, לא מצאנו את הקבר המפואר, כן מצאנו שתי חציבות, אחת כנראה בקבר אחד ואחת כנראה לאיזה קבר כפול, אבל לא רואים אפילו את הפתח של המערון, רק החצר של המערה. תקופה ביזנטית כמובן, אחרי זה מגיעים הנה המוסלמים בשלב הקדום, מה שנקרא, התקופה המוסלמית הקדומה, מעט מאוד חרסים, כנראה שלא התיישבו, פיק קטן, אבל כנראה גם לא התיישבות רצינית בתקופה הצלבנית, שוב חוזר כאן איזשהו שקט בתקופה המוסלמית המאוחרת, ובואו נגיד שבצורה רצינית אנחנו יודעים על הכפר כאן ב-500 השנים האחרונות, חלק מיושב, חלק לא מיושב, גרו, עזבו, חזרו, חזרו מעט משפחות וכו', פחות או יותר ב-500 השנים האחרונות, מעט חרסים פה, הרבה מאוד חרסים בתוך הכפר. עד כאן התל, שאני לא יודע, הם קוראים לו בערבית תל הרס. תל הרס, מה הפירוש? ראש. יפה, התל של הראש, בגלל שהתל גבוה. ב-500 השנים האחרונות, שוב, לא ברצף, בא והולך, אנחנו עושים את הכפר ככפרון קטן פה, וכאן אני מבקש להסתכל בעיניים חדות. רואים את הבתים החדשים? בלוקים, בטון, שפריט, צבע, מכלים על הגבות, אבל באזור הטיפה רחוק יותר רואים את הבתים הישנים שבנויים אבן, אבן מקורית. ציטטו טיפה ימינה, טיפה שמאלה. אני יכול להגיד לכם, הסתובבתי פה בכפר פעמיים, פעם אחת ביום, פעם אחת בלילה, מעט מאוד. מעט מאוד עיטורים, אפילו עיטורים של 200 השנים האחרונות, ממש מעט מאוד. פה זה שם איזשהו, אבל ממש מעט מאוד, ובוודאי לא משהו קדוש. מה זה בוודאי? אני לא מצאתי משהו קדוש. אז זה הבתים שבגדול אנחנו רואים כאן. מי שמסתכל טוב רואה שמעבר לבית הבטון עם העמודים, שמאלה יש קיר עתיק, וניצב לו עוד קיר עתיק. בצורה של דבר, זה הגרעין של הכפר,
שאת המתים קברו בבית הקברות שנמצא כאן בצד ימין. מנפד לקום, פילמק ברע, בס וחדה בתלתה, וחד בכל חמול. לא וחד. בס וחדה, יעני כולה הון. כולה הון. שוכן ללפון. המקום ממלא חסרונם. כוונה היא לרווחים שבין הקברות. בכל מקרה אנחנו מדברים על בית קברות אחד הכבר, שכל שלות החמולות נקברות פה. זה נקודה מאוד מעניינת, כי אז אני נכנס לפעמים לכל מיני קברים, ומי שאתה רואה, לכל חמולה יש את השטח שלה, דבר שיכול ללמד על הכפר בשבילתו, או על תולדותיו של הכפר. אם פה לכולם יש בית קברות אחד, זה אומר שכנראה הגיעו הנה כולם ביחד, ראשי החמולה, השלוש חמולות הגיעו הנה וגרו. עכשיו אני עובר לשלב השלישי. השלב השלישי זה מה שאנחנו רואים היום. בגדול, זה פחות או יותר שנתיים שלוש אחרי שנכנסנו הנה ב-67. זאת אומרת, תחילת שנות ה-70 והלאה. בונים בתים חדשים. הבתים החדשים נבנים בהתחלה צמוד לבתים הישנים, אפשר לראות, ובעיקרון מסביב לבתים הישנים. אם זה הכפר הישן, הבתים החדשים נבנים בצמוד אליו. אבל בשלב שני, בכפר הזה ובעוד כפרים אחרים, ובתוך הקו הירוק אפשר לראות את זה בצורה חזקה מאוד, גרעין הכפר, נגיד 500 השנים האחרונות, הבתים החדשים שסביבו, ואז אנחנו נכנסים לתופעה שנקראת הכפר הזוחל. בונים בתים, אבל לא בצמוד לגרעין של הכפר, וגם לא בצמוד לבתים החדשים שכאן, אלא לאורך הכביש שמוביל מהכביש הראשי, מהכפר הגדול יותר, מעיר המחוז, משהו כזה. מי שמסתכל איך בנויים כפרים, למשל, בתוך הקו הירוק, שאפשר להסתובב שם בצורה רגועה יותר, שגם זה פוחת והולך מסימני הזמן והחנוכה, אז רואה את התופעה הזאת של הכפר הזוחל, אותו דבר כאן. מסתכלים על תצ'ה מהיום, מסתכלים על תצ'ה מלפני כמה שנים, קופצים אחורה. ב-45 לטצ'ות הטובות או למפות של ה-PS, הכפר, ההתפתחות של הכפר מסביב לגרעין הקדום, ואחרי זה הסתילה של הכפר לכיוון הזה. אם אנחנו כבר עומדים פה, עוד אני חוזר רגע למקור. אומרת המשנה, מי שנמצא במרחק הליכה שממודיעין לירושלים בחצי היום של הקרבת קורבן פסח, חייב להקריב פסח ראשון. מי שנמצא הלאה יותר, אם זאת אכן מודיעין, מי שנמצא על הגבעה ההיא, עם החורשה הגדולה הזאת, יכול לרוץ פנימה להתחייב ואז לרוץ ירושלים, אבל הוא יכול להישאר שם. הוא מוגדר הלכתית בדרך רחוקה, והוא נשחה לפסח שני. אני מדגיש, רבותיי, וכמידתה לכל רוח. זאת אומרת, מודיעין יכולה להיות כאן. וכולם מחפשים את מודיעין כאן, לא כולם, הרוב מחפשים מודיעין כאן. יוסביוס אמר שזה כפר אצל לוד. אם אני מסתכל במקורות שלנו, מודיעין יכולה להיות מירושלים על הכביש לשכם, מירושלים על הכביש לחברון, מירושלים על כל שלוחה שיש עליה דרך שהולכת מערבה, ואחד החוקרים אפילו הציע לזהות את מודיעין לכיוון דרום-מזרח, שמהמצבה שם צריכים לראות את הים, ים המלח. אני אומר המשנה, לא בגלל שאני יהודי ובגלל שאני דתי ובגלל שרבי עקיבא רבי עקיבא, אלא כי המשנה לא עוסקת בשאלה איפה מודיעין. השאלה מדברת על קורבן פסח, והיא משתמשת במידע הגיאוגרפי הזה, זה להגיד לנו. רבותיי, יבוא אולה האמורה מבפל, ויגיד שהמרחק מירושלים למודיעין הוא 15 מיל. עכשיו אפשר להתווכח וכולי, האם מיל, הכוונה היא המיל של חז"ל, קרי 2,000 אמה, זה אומר קילומטר, או הכוונה היא מיל, המיל הרומי,
שהוא קצת פחות מקילומטר וחצי, 15 מיל לא מביא אותנו הנה. 15 מיל מביא אותנו לאזור בית חורון עליון. נקודה. ברשותכם אני קופץ למשנה אחרת. נתתי עץ, 3 שנים הפירות. יפה, בשנה הרביעית? נטע רבעי. נטע רבעי, מה עושים נטע רבעי? לירושלים. עולים אותו לירושלים וכו'. אבל העץ שלי במטולה, ארץ ישראל. אם אני אקח את הפירות וכו' וכו' לזה, מה אני עושה? אוכל, עודה אותך. אני ממיר, אני מחלל את כבישת הפרי על כסף, לוקח את הכסף לירושלים, בירושלים אני מעביר את הקדושה שוב לפירות בירושלים. אומרת המשנה כך, נטע רבעי היה עולה לירושלים מהלך יום אחד מכל צד. שואלת המשנה מיד, ואיזהו תחומה? עונה המשנה, אקרבה מן הצפון, אקרבה עיר יהודית זולה חשובה בירת מחוז, נזכרת במשנה, והיום היא מלאה ערבים מוסלמים. מצאתי שם כמה מאות קבורה, באחת מהן גלוס כמאות. החרסים הושארו במקום. בכל מקום, בכל מאמר שאתם רואים, החרסים הושארו במקום, הגיעו שלקחו את החרסים. כמו שאנחנו שומעים חדשות, צריך לדעת להקשיב. שואלת המשנה וזהו... וזהו תחומה של מהלך יום אחד מכל צד, עונה המשנה, אקרבה מן הצפון, הירדן מן המזרח, אילת, הכוונה היא לעץ אלה גדול מן הדרום, כנראה רמת אל חליל, אלוני ממרה בחברון של היום, לוד מן המערב. עכשיו חברים, אני צריך שתעזרו לי ככה עם האצבע. מרחק ההליכה מלוד לירושלים הוא יום. יום. מרחק ההליכה ממודיעין לירושלים הוא קצת פחות. חצי יום. זאת אומרת, במחילת כבודו של אוסביוס, מודיעין לא יכולה להיות כפר אצל לוד. מה אולה הבזלי יודע על הגיאוגרפיה פה? אולה בא הנה, הסתובב כאן בדיוק כמוך, אלא שעניין אותו המרחק. והוא מדד, והוא אומר לי 15 מיל. הוויכוח נשאר אצלנו, האידיוטות, שכשאולה אומר מיל, למה הוא מתכוון? זה אנחנו. אבל אולה, אולה... אולה היה המורה של נדד, בין הארץ לבבל. חברים, אני חוזר ואני אומר, היחיד שמחבר את מודיעין ללוד הוא אוסביוס ובעקבותיו הרונימוס. כשאני לוקח ואני מסתכל על המקורות שלנו, אני לא חייב לחפש מודיעין פה בכלל. המרחק צריך להיות חצי יום. דרך אגב, אם אתה אומר שהולכים מלוד לירושלים על סוס, אז אל תבוא ותגיד לי שמפה הולכים ברגל. אם רוצים להיות פרים, אז עד הסוף. אתה רוצה סוס? אז סוס משם, סוס מפה. המרחק הוא יום וחצי יום. אתה רוצה ברגל? המרחק נשאר לו יום וחצי יום. אבל אתה צריך להישאר עקבי גם פה וגם פה, זה מה שחשוב. אתה רוצה חמור? סול זין? איזה? בסדר? בסדר? לא זה. לא זה הנקודה החשובה. עד כאן, חברים. אנחנו לא עושים, אנחנו לא יורדים לכפר, אנחנו לא הולכים לצד המזרחי לשתי מערות שאמרנו, אנחנו גם לא הולכים לחפש כל מיני מערות שיש להן סיפור שקשור למלחמת השחרור, ואנחנו נספר את זה שם. אנחנו חוזרים למטה כמו שבאנו, עוברים בפשפש של השבחים, השוהים הבלתי חוקיים, ו... מי שמאוד ירצה לא להיכנס בשער אלא להיכנס בפשפש השני, אז אני אראה לו את הדרך. מי שרוצה לצלם אותי נפרד מהם בלחיצות הידיים ובלי נשיקות, מוזמן לצלם מקרוב.
קודם כל אני צריך לסיים את הסיפור ההוא שם של התל. אז בתחילת המחקר, כפי שאמרנו, הלכו בדרך על שימור השם, לכפר קוראים מידיה, יש לידו תל גדול, מכובד, עלינו עליו, ראינו חלק ממנו, ומבחינת החרסים זה יכול להתאים כמו הרבה מאוד מקומות אחרים. כפר אצל לוד והדברים מתחברים. ואז השאלה שנשאלה, האם זה מודיעין מולדת המכבים, החשמונאים, אז איפה הקברים שלהם? למה השאלה איפה הקברים? כי במקורות, בספר מכבים, מילה אחת לגבי המילה מכבים וחשמונאים. אצלנו במקורות אין מכבים. אצלנו במקורות יש חשמונאים. אחד משל בית חשמונאי, בית דין של חשמונאי, מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, חשמונאי ובניו, אמר לו מתתיהו לחשמונאי, אמר לו חשמונאי למתתיהו. בקיצור, אין מכבי. מאיפה אתה מצטט כל הציטוטים? מן המקורות, לחן עממי. ספר המכבים, לא? לא. לא? לא, לא, זה חז"ל. וחז"ל לתפוצותיהם, בכל מיני מקומות. יש ארבעה ספרים שנקראים ספרי מכבים או חשמונאים, א', ב', ג', ד'. ג', ד' מדבר על המשך השושלת והתקופה והכל, לא מדבר על המרד. מה שמדבר על המרד, והשנים הראשונות, מה שקורה אחרי זה, זה חשמונאים א' וחשמונאים ב', או מכבים א' ומכבים ב', שמקובל במחקר. נקודה מאוד מעניינת, בהתחלה המחקר הלך לכיוון אחד, אחרי זה הלך לכיוון אחר, היום אנחנו באיזשהו מקום באמצע. והמחקר אומר כך, ספר מכבים א' חובר כנראה במקורו בארץ, בעברית, על ידי מישהו שאם הוא לא השתתף בקרבות עצמם אז הוא היה מאוד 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 מקורב ללוחמים, למפקדים, ליהודה המכבי, ספר השמונאים ב', כמו שכתוב בהתחלה שלו, זה סיכום של חמישה ספרים שהיו לפניו. זה אומר שאנחנו צריכים לקחת קצת מרחב של זמן, ומה שמקובל זה שהוא חובר בערך 100 שנה אחרי האירועים בקהילה היהודית שישבה במצרים, כן אלכסנדריה, לא אלכסנדריה, על ידי יהודי שומר תורה ומצוות, אבל הסביבה שלו היא סביבה של יהודים קצת מתייוונים וקצת על הרצף אומרים היום, וכמובן הרבה גויים מסביב, ומטבע הדברים במרחק מהאירועים, ולא חובר במקורו בעברית אלא בשפה אחרת, או יוונית או לטינית. ספר השמונאים א', שהוא מדבר על חמשת הבנים של מתתיהו, נותן את השמות שלהם ולכל אחד הוא מצמיד כינוי. הכינוי של יהודה, שהוא הרוח החיה בכל הסיפור, אני יודע שיש כאלה שבאים ואומרים, עזוב, יהודה המכבי זה רק ההתחלה, אבל יונתן הוא... בסדר. מה לעשות שאני לא עוזב את יהודה המכבי שהוא רק ההתחלה? הוא! ואחרי זה יונתן. הכינוי של יהודה הוא מכבי. דיברנו על זה קודם, למה אתה קופץ עכשיו? תכירו, יעקב אקרמן. מכיוון שאין לנו את המקור בעברית, יש לנו טופס ביוונית, יש לנו טופס בלטינית,
הכינוי מכבי ויחיד אין ברבים. הכינוי ויחיד הוא עם דאבל סי, או בלטינית או ביוונית. השאלה הגדולה היא, מה זה היה בעברית שתורגם לדאבל סי? האם זה מכבי בקור, כלומר מכבת, פרט ונמק, והבא דוגמאות? אז פרט ונמק את הדוגמאות אני אביא. יהודה המכבי היה גיבור והיה חזק כמו זה. דוגמאות, קרל מרטל. יפה. זאת אומרת, קראו לו יהודה... יד הנפש. לא, קראו לו יהודה גלגולה, ורק אחרי שהתברר שהבחור, אז הדביקו לו את הכינוי הזה. אם אני הולך בשיטה הזאת, ואני לא הולך בה. כל אחד מהאחרים יש לו כינוי אחר, לך תדע מה הכינוי, כי בתרגום חזרה לעברית, כל אחד מתרגם אחרת, ומה פירוש הכינוי של כל אחד מהאחרים. אפשרות אחרת זה שמכבי זה לא בקוף, במקור בעברית, אלא בקף. מכבי תל אביב, כן. מכבי תל אביב כידוע מדברת על הרוח של מתתיהו, ולא על תרבות הגוף וכו'. אז מה זה מכבי תל אביב בקף? ומה זה מכבי בקו? איך? קושים. אז מה זה מכבי בקו? ראשי תיבות. ראשי תיבות, קום, רע? הגננת. מה הגננת אומרת? שמכבי זה ראשי תיבות של? מי כמוך בעלים עושים. טוב שבאת, אחרי שכולם אמרו. כן. דרך אגב, תנו לי עוד כינוי של מישהו בספרותנו שהכינוי שלו הוא בראשי תיבות. מי כאן בכלל יהודי? יעקב. אגרה. זה לא כינוי, דרך אגב, זה ראשי תיבות. אבל אני מחפש כינוי, כמו המכבי. ראשון הגיבל. נילי. חברים. נילי, נצח ישראל לא ישקר. מה, אני מחפש עם קורותינו. אתם מביאים לי מאתמול בבוקר. לא, דוגמה, רבי יוחנן זה סנדלר. אז או שהוא היה סנדלר שעושה את זה, או שהוא היה מאלכסנדריה. בסדר, זה לא ראשי תיבות. תביאו לי מישהו בראשי תיבות. דרך אגב, לא חייבים להביא את המישהו הזה עכשיו, למישהו יעלה בראש משהו עם מקור, אל תה... חוני המעגל. שרים הוא טלפון. חוני המעגל, זה לא ראשי תיבות. זה דיון מה זה המעגל, בסדר, אבל זה לא ראשי תיבות. דרך אגב, אם אנחנו רוצים להמשיך עם הגננת, אז יש מי כמוך בעלים השם, ויש מתתיהו כהן בן יוחנן. שזה כבר גננת שהיא מפולפלת. אמרתי, איש גמזו. מה זה איש גמזו? גמזו לתורה. איש גמזו הוא ממקום שנקרא גמזו. אבל הגננת סיפרה שזה... הגננת סיפרה, גמזו לתורה. וגמזו הוא לא רוצה את הגבות. כן. יוסי גמזו. מה זה היה במקור? השאלה האם הדאבל סי הזה, עוד פעם, בלטינית או ביוונית, האם זה קאפ או קוף. ואני רוצה לזרוק הצעה נוספת. יוליוס קיסר, איך כותבים? סיזר. בקוף. אבל בחלק מהספרים זה כתוב ב... צעדי. כי הראשי הזה יכול להיות מתורגם כצדיק. אם זה צדיק מכבי, אז מה זה? מצבי. לא מצבי, אלא מצבי. וואלה. שווה לפחות, כמו בראשי תיבות, אבל בוודאי כמו המכבת, בשלב ד', כן, בהתחלה קראו לו
אחרי זה אנחנו לא תקינו. פעם היה ויכוח בכנסת, מישהו ציטט את הנואם הרומי הגדול קיקרו, הוא אמר קיקרו, יושב ראש הכנסת, תיקן אותו לציצרו, אז הוא אמר לו, חבר יקר, אתה תחליט, או שאתה שפרינצץ, או שאתה שפרינקק. אבל... למה אתה לא אומר שזה בלי? אבל כמו שציצר עוד לא הגיע. שורה תחתונה, אנחנו לא יודעים. למי שחושב שיהודה המכבי היה בלונדיני עם עיניים כחולות, אני הולך לקלקל לו את הדימוי, או לקלקל לה את הדימוי. אני חושב שיהודה המכבי, שיסתכלו עליו בפרופיל, מסתבר שהראש שלו מוארך קדימה והעורף שלו מוארך אחורה. אבל יותר שעיר. למה? ועכשיו תשאלו, עשינו את כל הדרך הזאת ונלחמנו בערבים וניצחנו אותם וכו'. והגענו הנה בשביל... למה? זה מסתבר עם הכבד. בשביל שתגיד לנו שיהודה המכבי הוא כזה, למה אתה חושב שהוא כזה ולמה אתה מקלקל לנו את חנוכה? התשובה היא מכבד. אבל לא מכבד, אלא מקוון. בתורה כתוב שאם כבש הוא שרוע, זאת אומרת יש לו יד, רגל, ארוכה ואחת קצרה, מותר לשחוט אותו ולאכול אותו, אבל אסור להקריב אותו על קווי המזבח. אם יש כבש שיש לו גולגול בעין, הלבן השחור, השחור ללבן וכו', הוא כשר וזה, אבל אסור להקריב אותו על המזבח. ואם חז"ל ואומרים, גם בכהנים יש מומים. כהן שהוא שרוע, יד ארוכה ויד צרה, הוא כהן לכל דבר, אבל אסור לו לעבוד על גבי המזבח. כהן שיש לו גולבו ולמה הוא כהן לכל דבר, אסור לעבוד על גבי המזבח. שאלה מרתקת, יתר בידיו וברגליו מהו? כהן שיש לו ששת זוועות. מכירים את השיר, עשר זוועות לי יש? אז הוא שר 12, זוועות לי יש, כל דבר. היא נפטרה עכשיו בשביל הזוועות. קיצורו של דבר, יתר בידיו ורגליו מהו? האם הוא נורמלי כי יש לו 5 זוועות, עוד אחד לשנה הבאה זה בעיה שלו, או שמכיוון שהוא יתר בידיו ורגליו, הוא לא נורמלי במובן הנורמלי של המילה. קיצורו של דבר, הביאו אחד כזה לפני רבי טרפון, חשבו שאז ימצאו פתרון, לא מצאו. כי רבי טרפון אמר, ירבו כמותך בישראל. אמרו לו, משם ראיה. הוא לא אמר לו כך, הוא אמר, אל ירבו כמותך בישראל. חזרנו לסימן שאלה. צריך סוגריים, באינתיפאדה הראשונה נכנסתי לכפר עידנה, הסתובבתי, ראיתי, דיברתי עם אנשים וכו', ואז הסתבר שאח של בעל הבית נמצא למעלה על הגג. עליתי לגג, מתחת לקולט שמש ראיתי אותו, אמרתי לו שיצא החוצה, יצא החוצה, ראיתי מיד שיש לו שש זוועות, מיד הצמדתי אותו לקיר ולחצתי על ההדק של המצלמה. אחד כזה יש לנו בתנ"ך גם. איש מזון, אח של גוליית, אח של ישבי בנוב, ואצבעות ידיו ואצבעות רגליו, 6 ו-6, והכתוב לא נותן לנו לעשות את כל החשבון יחד, אלא ממשיך ואומר, 24 מספר. יתרות של דבר, רוצים לראות כזה דבר, יש תמונות. אומרת המשנה, כהן, שהוא מקוון, מ' קוף ב' נון הוא כהן לכל דבר, אבל אסור לו לעבוד על גבי המזבח. אני חושב שבמשפחות כהונה, בוודאי אלה שהיה חשוב להם המקדש, בוודאי אלה שיצאו למרד על תיאור המקדש, כהן שהיה פסול באחד מהפסולים האלה, הדביקו לו כשהוא נולד, לא אחר כך, כשהוא היה גיבור. מיד הדביקו לו כינוי כזה. וליהודה היה כהן מקוון, אתה מסתכל בספרים, בלטינית ובזה, זה כל יהודה המכבי. המינוס של התיאוריה הזאת, שעוד אין לי
הסבר לכל ארבעת האחרים. אבל חכו, בעזרתו יתברך, או מישהו מכם, זה יגיע. אומרת פורץ למודיעין, איפה מודיעין? זו השאלה שבה אנחנו עסוקים עכשיו. אבל כשהם נהרגים האחים אחד אחרי השני, ובסוף גם מתתיהו, לא בסוף, גם מתתיהו ואשתו, שמעון הוא האח האחרון שנשאר, ומה שכותב ספר מכבים, ואחרי זה אוסביוס, זה ששמעון האחרון קובר אותם במודיעין, ברור שזה לא בתוך העיר, אלא זה באזור הקרוב, בית הקברות של, ושש מצבות כפי שאמרנו, שבע מצבות כפי שאמרנו, ארבע פלוס שתיים, ומקים עליהם מבנה גדול, שכולל בתוכו שבע פירמידות עם כל מיני איתורים כאלה ואחרים, לראווה לכל יורדי הים. זאת אומרת, רואים את זה מהים. איפה מודיעין? סימן שאלה. כשאנחנו עולים על התל הזה, אפשר לראות את הים. לפעמים כן רואים, לפעמים לא רואים, אבל בעיקרון רואים. אפשר גם לקרוא פה כל מיני גבעות אחרות שמשם רואים את הים. אבל השאלה היא אם לפי המקורות, כפי שאמרנו, זה המקום. תשאלו אותי, המשקל הסגולי של דרך רחוקה, חצי יום לירושלים, כפי שאני מכיר, וחמישה עשר מיל, כפי שהוא לנו, ומול נטע רבעי יום מלוד, מביא אותנו למצב שמודיעין לא יכולה להיות פה, אלא יכולה להיות למעלה יותר, צריכה להיות למעלה יותר. ולזה אני מוסיף עוד נקודה, אוסביוס ועקבותיו ורונימוס הוא היחיד שמחבר בין מודיעין ללוד. יכולה להיות בכל מקום אחר. חובה קטנה דרך אגב, שנייה, לגבי הגברת ההיא מהטיול של אתמול, אם מישהו מאוכזב, אז לא, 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 מודיעין זה פה וזה רק פה והם קבורים פה. איך? ים יפו? לא זוכר, ורעבה לכל יורדי הים, זה מה שאני זוכר. ים יפו, אולי זה ים יפו. יכול לראות שרואים את ים יפו, אבל גם רואים את ים יפו, אתה יכול להציע לי פה... ים יפו רואים פה מכל מקום. מקומות. כמעט מכל מקום, כולל מהמרפסת אצלי בבית. כולל מהמרפסת אצלו בבית שיש עליה שבע פירמידות. הבעיה לא. היא שזה אמור... אין לי פירמידות, אבל... אין לך פירמידות, תקנה. ולא צריך לעלות אליי הביתה, מהרחוב? כן, מהרחוב. זה לא עניין של לראות מהקבר את הים, אלא לראות מהים את הקבר, ולראות מיורדי הים, שיראו משהו שנמצא פה, זה חייב להיות על שפת הים של תל אביב או משהו כזה. על שפת הים. מה עם הפת מטרה? יחסית קרוב. את מטרה מבוססת על אותו סדר. ולא זה, לא זה מה שבחרו. כך, זאת אומרת רבותיי, אנחנו בסימן שאלה גדול, ברשותכם, אנחנו חוזרים למאה ה-19. למאה ה-19 מסתובב כאן בחור צרפתי בשם שארל קלרמונגנו. קלרמונגנו בא ואומר כך, אם הכפר מידיה הוא מודיעין, ומודיעין נמצאת פה באזור וצריך לראות את הים וכו' וכו', בואו נחפש את הקבר כאן באיזשהו מקום. מה אני מחפש? אני מחפש איזשהו אתר. יש לי, צריכים להיות בו חרסים מהתקופה הזאת, חרסים מהתקופה הביזנטית. ומבנה גדול ומרשים, שאם אני שם על הפירמידות רואים את הים, רואים את זה מהים, את הים וכו'. מסתובב כאן, ומגיע לקבר שייך הזה. עכשיו, כשאני אומר קבר שייך, אני מטעה את עצמי ומטעה את כולם. אין פה קבר שייך. יש פה מקם. מקם בערבית זה כמו המילה מקום בעברית. לא בעברית שלנו היום, אלא בעברית הקדומה. מה זה מקום בעברית? זה שני דברים הכי רחוקים שיש. מקום זה חלקת אדמה. וירא את המקום מרחוק. ומקום הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. למשל, וירא את המקום מרחוק, אותו פסוק, ראה ענן קשור בהר, לכו נא אל מקומי,
אשר בשילו. מה נורא? המקום הזה, ברור שהוא מתכוון למשהו, אבל הוא מתכוון גם למשהו. בערבית אותו דבר. הם קוראים מקם למקום שמחבר את הארצי, את הגשמי, את הנמוך ביותר, עם הגבוה ביותר. מקום תפילה. אז אין פה קבר של שייך? מקום תפילה לא חייב להיות קבר של שייך. עד לפני 20 שנה גם לא היה פה כלום בפנים. לפני 19 שנה כבר היה פה מצבה, מבנה, בנוי. מי שרוצה יכול להיכנס ולראות אותו בנוי, ושלא נתבלבל, יש עליו מצבה וכתוב פי נון, יעני. מתתיהו, כהן גדול. מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול, שלא יהיו אי הבנות. מי עשה את כל זה? אחינו בני ישראל. רשות העתיקות, מה זה? מי זה? לא להשמיץ את רשות העתיקות. אתה רוצה להשמיץ רשות העתיקות? יש רשימה. רשות העתיקות עוברת עכשיו מהפך, אבל עזוב רשות העתיקות. למה הם מתפללים פה? עם ישראל, מה זה? למה הם התפללו פה ערבים? מה פה? אתה יודע כמה כאלה יש? על כל אחד, כן. אבל לפני כן הרבה אמרת שהם אמרו שיש שם קבר יהודי. לא על זה. קובור יהודי נמצא על זה. לא על זה הם אמרו קובור יהודי. אז איפה? על היותר, כבוד המקבים, איפה שחנינו? שם. שם כן יהודים קבורים? לא, שם הם אומרים שקבורים יהודים. ולא מתייחסים לסמכות שלנו? כמו עם קבר ראובן. המבנה הוא כנראה 500 שנה, אפשר להוסיף לו עוד 200, ותעמוד מלדת. נגיד, המבנה הוא מבנה אוטומני, גג אפשר להגיד שהוא ממלוקי, אבל אי אפשר לקחת את זה אחורה. אבל קבר לא היה שם. זה כמו ראובן בפלמחים. כמו עוד הרבה. עכשיו, מילה אחת לגבי קברי שייח. הבריטים שהסתובבו בארץ וציירו מפות, שזה הבסיס למפות המודרניות שלנו היום. הבריטים שראו מבנה כזה, ניגשו, הציצו, ראו מבנה, טיפה ברוב המקרים יושבת על משהו מתומן שיושב על המבנה המרובע וקבר בפנים, סימנו קבר שייח. איך מסמנים קבר שייח במפות? איזה שר? שר. יפה. כשהם ראו כזה דבר על ההר למעלה, הם לא תמיד רצו להר למעלה. מבנה, כיפה, סימנו במפה אותו דבר. לא תמיד יש קבר. אבל בכל מקרה זה מקם, בין אם מישהו קבור שם או לא. מגיע הנה קלרמון גנו לקראת סוף המאה ה-19, רואה קבר גדול וכו', ברור לו, הבחור מבין עניין שזה קבר ממאות השנים האחרונות. הוא אומר, אם אני כאן, מודיעין נמצאת קרוב בסך הכל מעבר לוואדי, רואים את הים, או אם אני בונה פה משהו, עליו, פירמידות, קומה שנייה וכולי, אני רואה את הים, באיזשהו מקום בסביבה כאן צריך להיות קבר. ואז הוא מחפש, מוצא וחופף. פה. יעברו עוד 70, 80, 100 שנה, ואז תהיה איתם חפירה נוספת, שעצרו אותה בנקודה מסוימת, סיפור בפני עצמו, ואנחנו יושבים עכשיו במרכז האתר. מה יש לנו כאן? יש קיר, יש חדר, יש עוד חדר, יש חדרים קטנים, יש אבנים גדולות ומסוטטות, אל תקומו. אבן אדירה, אבן מכובדת, אבן, שיש לה ציטוט שוליים. והזיז מוחלק. יש בעיה קטנה, כי זה חלק מקיר, שזה החלק הפנימי, לפי הצורה, זה אמור להיות החלק החיצוני של איזה קיר, שכאן. בסדר, יש בעיות כאלה בארכיאולוגיה, ויש כאן עוד כמה דברים. אל תקומו. יש מתקן חקלאי, זה הפקת נוזלים
ואני בכוונה לא אומר איזה יין, שמן או משהו כזה. יש כאן תעלה קטנה, משטח סלע כזה פה, תעלה קטנה, התחלה של עיגול, זאת אומרת התעלה מתפצלת לשניים, אנחנו מגיעים לעיגול, יש תעלה, שלוש, יש תעלה מסביב, הנוזלים יכולים מכאן לזול לתוך הגן. הגן הזה. אם אני אומר יקב, כבר משכתי אותנו לכיוון מסוים, אז הגן הזה. מה זה? לא יודע. ברור שזה איזשהו מתקן להפקת נוזלים, ומכאן נכנסים לעוד חדר. החדר ההוא, שהיום הוא מכוסה ואנחנו רואים את זה נורד מעט מאוד, יש לו פינה, מהפינה יוצאת קשת לצד מערב, יוצאת קשת לצד מזרח, ובקיר המזרחי הייתה קשת שלישית. זאת אומרת, מתחת לכל קשת היה אפשר לתפור מת אחד. בו זמנית היה מגיע המת הרביעי, הזיזו את העצמות, קברו את המת הרביעי. מה זה? אומר קלרמון גנו, זה הקבר. זאת אומרת, אם הודיעיני כאן, וזה האזור, ומצאתי כאן, איזשהו משהו מהתקופה ההלניסטית, כפי שאומרים החרסים, ועוד חרסים מהתקופה הביזנטית, אז הנה, וזה מתאים למקורות. יש כמה בעיות. קודם כל הוא לא מצא שבעה קברים. מצא רק שלושה. אתה יכול לבוא ולהגיד, הזיזו. אפשרות. שניים, המבנה גדול, המבנה מכובד, אין לי את הפירמידות. בעברית פשוטה, העיקר, חסר מן הספר. זאת אומרת, יש לי כאן מבנה שכמוהו יש בכל מיני מקומות אחרים, לא בדיוק באותה צורה, אבל אני מדבר, מבנה מהתקופה הביזנטית, מכובד גדול, אבנים כאלה ואחרות, מתקנים וכו', יש לי כמוהו הרבה. השאלה אם זה כבר שאלה אחרת. ולכן אנחנו בסימן שאלה גדול מאוד. זה לא מפריע לעם ישראל בגדול לבוא הנה השבוע ככה, אבל בעיקר בשבוע הבא, בשבוע של חנוכה, גם הנה וגם למה שנקרא קוברי יהוד בנקודה הבאה, שלשם אנחנו נגיע בהמשך. האם מודיעין שם? האם זה קשור לסיפור? האם זה עומד בפני עצמו? חברים, יש לנו כאן יותר סימני שאלה מסימני תריעה. יכול להיות שאני מאכזב מישהו, אבל אני משתדל להגיד את האמת ואת הנכון. מילה אחת ששכחתי קודם, מה היה הסדר של חמשת הבנים של מתתיהו? כן, למה חסר לנו תמיד אחד? כי אנחנו לא הולכים לפי הסדר. אני בלגניסט לאללה, אבל למדתי כמה דברים שאתה הולכת לפי הסדר, אתה הולך לפי הסדר, גם אם שכחת משהו, אתה יודע בערך איפה שכחת אותו. חמש הבנים של מתתיהו, לראשון קוראים יוחנן. למה יוחנן? שם הסבא, מתתיהו, בן יוחנן, כך כתוב אצלנו במקורות, כך כתוב בספר חשמונאים, וכך גם כותב יוסף בן מתתיהו, שמסתמך ברובו על חשמונאים א', אבל יש לו גם מקורות אחרים. אז הראשון נקרא יוחנן, עזבו את הכינויים. הראשון נקרא יוחנן על שם הסבא, אבא של מתתיהו. השני נקרא? שמעון. שמעון, למה שמעון? בן שמעון, כמו בן של יעקב. האם היית שם? כן, תשובה נהדרת. ושאלה אחרת. שם הסבתא. אומר יוסף בן מתתיהו, כשהוא יוסף בן מתתיהו, 200 שנה ויותר מאוחר לאירועים, כשהוא מדבר על מתתיהו, כהן גדול, מדבר על מתתיהו בן יוחנן, בן שמעון.
למה קוראים לבן השני שמעון? למה קוראים לבן השלישי יהודה? אני לא יודע. אני מעלה השערה. הגברת מתתיהו באה למר מתתיהו כהן והיא אומרת לו, סליחה, לבן הראשון קראנו על שם אבא שלך, לבן השני קראנו על שם סבא שלך, מה אני? אז יכול להיות שאבא של הגברת מתתיהו קראו לו יהודה, ויכול להיות שהסבא של הגברת מתתיהו קראו לו אלעזר. מי שרוצה לחלוק עליי לבריאות, כי זה הכל השערה. ויונתן הקטן, יונתן הקטן. כי אהבתי את השם. לכל אחד מהם יש כינוי, לא יודע מה המובן של הכינויים. יש כל מיני השערות. הכפר החשמונאי, זוהר ברעם, יש לו כמה כיוונים מעניינים של הכינויים האלה. אני יכול להגיד לכם מה הכינוי שאני חושב לגבי מכבי, זה אמרנו את זה קודם. הנוצרים שלהם היה חשוב, ספרי המכבי, אספו אותם יחד, קראו לספרים האלה, לארבעת הספרים, מכבי. ברבים. ומאז אנחנו מדברים על המכבי. אצלנו במקורות, אני מצאתי שהקדום ביותר שאומר מכבי, הוא בעל התוספות יום טוב. מי שימצא קדום יותר, אני אשמח אם הוא איכשהו יעביר לי מכבי בקוף, מכבי בקף, לא משנה. ממכבי מאלף, נכון? אתה היה הכי קדום ממכבי מאלף? קדום יותר. איפה יום טוב? איזה תקופה זה? מכבי מאלף זה בחוץ, התוספות יום טוב זה בפנים. אני אחפש במקורות שלנו מכבי. איך אמרת? יום טוב? כן. זה נקרא תוספות יום. איזה תקופה זאת? יש משהו. 300 שנה, 400 שנה, משהו כזה. כן. עוד נקודה חשובה והיא, בחדר המזרחי, מתחת לארקוסוליום הזה, יש רצפת פספס. וברצפה, צלב. זה יכול למשוך לשני הכיוונים. היי, יש פה צלב, זה אומר נוצרים וזה וזה וזה, מה פתאום, לא חשמונאים, לא כלום. זה אני כשהייתי בגילכם. היום, כפי שראיתם, לקח לי כמה שנים טובות לעבוד על עצמי. זה אומר שמגיעים הנוצרים, וכשהנוצרים תופסים אוויר בכנפיים, הם לוקחים כל מיני נקודות. שקשורות לעבר, מה לעשות שגם המשיח שלהם במקור, כן, הוא ומי שהטביל אותו וכל המשפוחה שם וזה, והם מגלגלים את זה לכיוון שלהם, אז הם מסמלים פה צלב, שמי שרוצה לבוא ולזהות כאן את המקום, הצלב דווקא יכול לסייע לו. זה אומר, הנה גם הנוצרים מזהים פה את המקום. קיצורו של דבר, נשארנו בסימן שאלה. וכדי להיכנס לחנוכה ככה בצורה טובה, אנחנו נעבור פה בלא קבר הזה, נשמע אותם שרים ורוקדים או שלא, נעבור ונראה, מי שרצה יגיד פרק תהילים ומי שלא ירצה לא. קופת דקה יש שם, קופת דקה. אנחנו קופת דקה, אנחנו נחזור לרכב, אנחנו ניסע לנקודה השלישית, שגם שם אנחנו נגיד, לא זה. יפה מאוד. אני מבין המטרת מול הזה שיהיה לנו חזייה עם שאלה. כן. אמרנו מהבוקר, אנחנו מתחילים עם סימן שאלה, ואנחנו נספק הרבה סימני שאלה. לא בטוח שניתן סימני קריאה, והגברת של אתמול שתהיה לבריאה. אבל למה זה לא קבר שכטר? אמרת שזה לא קבר שכטר. כי עד לפני 30 שנה לא היה כבר. לא היה כלום? איפה זה צץ פתאום? מישהו הציץ את זה. אז מי העמיד את זה? מי הביא את הטרקטור ושם את כל ה... עבד לכימום קברי צדיקים או איזה שם מפוצלח אחר.
לא מתתיהו, קבר שם. היה כאן. זה לא יכול להיות קבר שם. אני אתחיל עכשיו את הכל עוד פעם. אז אני אתחיל את הכל עוד פעם. הברית, מי את פה? שבא הוא הל. אני לא עוד פעם. היה פה מבנה, טיפה, בלי קטע עולם. בלי קטע. בלי קטע. בלי קטע. מה הוא אחר? יש כאן השערה אחרת, אבל איפה זה? זה... זה שרקו למאמר. לא, לא. יש פרומו, פרומו. החיים שלנו נגזרים. לא נחיה, אנחנו זקנים, פרומו. תודה רבה.